לא? כן, אני צריכה לדעת, אני אגיד לטארק שיביא לי חדש. נערכתי מזה. גם לא יודעת איך מפעילים את זה, כזה קטן. לא יודעת איך מפעילים את זה. לא, ממש לא, ממש לא. כן. ואיזה זאת? פה, אז אתה מכיר את המעמד הזה. זה היה מנכ"ל המועצה. שהיה פה? עודד, סעיף לא שעובד בסדר היום. אז צריך לראות באיזה שלב עם ההודעות כבר. כן, זה לא משהו שצריך לעלות בסדר, זה בטעות. לא, בסדר, צריך להוריד אותו. ואני לקחת לי רשימה צריך. זה בסדר. חוצה לחוק. לא. לא, אני אקח. זה בני. לא, אני לא. הייתי בשפח היום. שתיים עברו, אחד שבא, קראתי לו לרעיון, לעשות איתו. סלאם עליכם. אהלן, סלאם עליכם. מה העניינים? זה, אתה נותן. בסדר. יש פה אמר שהוא מתלבש, הוא מופיע. כמה יש? 1, 2, 3, 4, 5. כזה 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. חסר סעיד ועלה. אז מי עוד חסר לנו? הוא אמג'ד צריך להגיד. אמג'ד? כן. לא, صحيح. طيب هنا אני רואה אותך, אני נזכר, אני רוצה לשלם מסע. חביב בני, מה העניינים? בסדר? خلي טוב, אז נתחיל. נתחיל, יש הודעות. نبدي اللي وش يبغى لكم כן, יש הודעות. טוב, אז טוב לכולם, תודה שבאתם. أحسن ليش ما טוב, ברשותכם נתחיל עם היה לנו פגישה עם שר הפנים, פגישה טובה מאוד. קודם כל האדם עצמו באמת אדם, אני אישית התחברתי אליו, הוא אדם מקצועי, צנוע, מבין עניין, בא מהעם מה שנקרא, ובאמת הייתה פגישה טובה מאוד. הוא מאוד מעריך ואוהב את אבו גוש. היינו שם בעיקרון בעניין חוקי העזר, אז ישבנו, דיברנו והסברתי את הסיטואציה שהייתה אחרי החוקי העזר, שזה שהתוצאה הייתה בעצם הפוכה ממה שהתכוון המשורר, והייתה פגיעה הן בתושבים והן במועצה מבחינת הכנסות, ההיטלים. שר הפנים תומך במועצות שיתחזקו מבחינה כלכלית, וחושב שהחוקים האלה הם כן נחוצים.
אגב, גם אנחנו חושבים ככה כמועצה, צריך היטלים על מנת שנוכל לפתח את הכפר. אחרי שהסברנו את כל السلام عليكم. أهلاً. السلام طبعا. السلام. صليت العصر؟ בית לחם. אחרי שנדבר אנג'ל ברשותך על הפגישה עם שר הפנים, שהייתה פגישה טובה מאוד בעניין חוקי העזר. אחרי שהעלינו את כל הנתונים והראינו ממש שהתוצאה היא הפוכה, שר הפנים נענה לבקשתנו לחשב את החוקים האלה, להביא חישוב חדש. לגבי ביטול הוא אמר אין ביטול, לא מבטלים חוקי העזר, אבל כן להביא תחשיב מעודכן על מנת לבדוק את העניין לעומק שוב, ואנחנו חושבים שכן נגיע כאן לפתרון שהוא יהיה באמת טוב לתושבים מבחינת הפחתה משמעותית בעלות של החוקים הללו. אנחנו מיד התחלנו לעבוד על הנושא הזה, הזמנו כלכלן והגישו הצעות מחיר, בחרנו אחד מהם, הוא בינתיים עובד על החישובים החדשים ואנחנו נגיש את זה בקרוב מאוד למשרד הפנים. באמת הייתה פגישה מאוד טובה גם עם הפקידים, נכנסנו שם לכל המחלקות, קיבלו אותנו באמת יפה ורוצים לעזור, דיברנו על תקציבים, על כל מיני פרויקטים, ואני באמת חושב שאנחנו בדרך נכונה וטובה בעניין הזה. שתיים, תחילת עבודת כלכלן אמרנו, לגבי ועדת הראל, לפני כמה ימים הזמינו אותנו למשרד הפנים, אמורים לשנות את ההרכב של ועדת הראל, מבשרת אמורים לצאת ולהיות ועדה בפני עצמה, ואנחנו נשאר שם עם טלסטון ויצטרפו אלינו צור הדסה. שמעו דעתנו ודעת טלסטון וצור הדסה. אני חושב שהמהלך הזה הוא מאוד מאוד טוב, כי מבחינת העומס על הוועדה, כל העומס היה מצד מבשרת בגלל הגודל שלה, הן מבחינת טכנית ושירותים וגם מבחינה כלכלית. אנחנו חושבים שהצעד הזה הוא טוב וחיובי, וזה יביא לנו שירות. יביא שינוי בהרכב הוועדה, אני מניח שאנחנו יהיה לנו יותר משקל. יפה מאוד, אתה צודק, באתי להגיד את זה, יהיה לנו 2 נציגים ולטלסטון 2 נציגים וצור הדסה 3. הם בתהליך של ללכת על המהלך הזה ולבצע את ההחלטה הזאת. עדיין לא סופית, אבל זה בתהליך, בכיוון הזה. לגבי תחילת עבודה של פריסת סיבים אופטיים, חברת הוט, זה אולי בני יסביר מה אנחנו... כן, חלק מההיערכות של המדינה בזמנו הוביל את זה יועז הנדל, שהיה שר התקשורת, וזה פריסת סיבים אופטיים. למרות שיש יישובים שהם קטנים יותר ופחות כלכליים, הוחלט שאת הפריסה הזו עושים בכל היישובים בארץ. ישבנו, נפגשנו והצלחנו להקדים את האירוע, היה קצת מתוכנן מאוחר יותר, גם קאזם הפעיל לחץ יחד איתי, ישבנו ולחצנו. ממש בקרוב מאוד יש כרגע תוכנית שהועברה למחלקת ההנדסה שלנו, יושבים, נצא בפרסום מסודר, כל פעם ידעו באיזה קטע של רחוב נכנסים ועובדים, כך שאנחנו ניכנס לעידן החדש של כל הנושא של תקשורת מהירה מאוד, סיבים אופטיים, להביא את הקדמה כמה שיותר מהר. אז באמת פה אני חושב שיש פה איזושהי בשורה שאפשר לבשר, טוב לכל בית, לכל משרד, לכל מי שצריך את זה, אז זה בקרוב מאוד. בעניין החשמל... אני אגיד שהתקדמנו מאוד והבאנו איזושהי תוכנית של היבט, או בדקנו את הפוטנציאל הסולרי שאפשר לעשות במועצה. הבאתי צוות של אנשים שהכינו לנו, עשו פרזנטציה מאוד יפה. יש 2 אפשרויות לעשות את זה, או שאני בא ונותן את המקום, את הגגות כסחירות, או את החניות כסחירות, מקבל כסף, או אני משקיע את הכל. תוכנית בגדול מדברת
על פוטנציאל השקעה של כ-24-25 מיליון שקלים, עם הכנסה שנתית של כ-3.25 מיליון שקלים. אופציה אחרת היא לתת את השכירות של הגגות האלה, לא לעשות כלום, ולקבל מעל 1,000,000 שקל בשנה. אנחנו כרגע מתחילים להכין מכרז לעניין הזה. אני חושב שזו בשורה, אין בהיבט, קודם כל של החשמל הסולרי. צריך לזכור שאנחנו כרגע בתקופה, אחר כך נקבל גם עדכון על החירום, עם הפסקות חשמל כאלה ואחרות. יש פה כרגע אופציה, כל מי שאין לו סולרי, אגב צריך לעודד גם אנשים ברמה האישית, כל אחד בבית שלו, ככל והוא יעשה את הסולרי הזה, יש פה בשורה ויש חשמל שייצר מהשמש, לא תלוי בשום... אתה מדבר על גגות של מי? של איזה? גגות, אני מדבר על כל מבני הציבור של המועצה, גנים, בתי ספר, מבני ציבור שלנו, המתנ"ס, חניונים, אנחנו עושים כמה מקומות. שני אני חושב שצריך שיהיה טופס 4 אם אני לא טועה. כן, בדיוק. גם אני זוכר כמה שנים, ראש מועצה קודם, הביא את זה הצעה ולא עבר. חבר'ה, לא יודע מה היה, אני יודע מה צריך, חבר'ה. אני מדבר לפני 15 שנה. כן, כן. זה היה מוצלח, בשביל זה לא הצבענו עליו. אני רוצה להגיד שקודם כל זה צו השעה. אנחנו עכשיו מדברים גם טכנולוגיות חדשות שלא היו בזמנו, למשל אגירה. אגירה זה סוג של מכשיר כמו מצבר כזה, שאתה יכול לאגור את החשמל, אחת הבעיות בחשמל שלא ידעו לאגור אותו. היום אתה אוגר אותו כמו סוללה, מצבר כזה גדול, ותלוי בגודל שלו יכול לתת לך אספקת חשמל של 4-5 ימים גם. זאת אומרת, זה גם כן איזשהו מענה שאנחנו יכולים לתת באזורים מסוימים, במבנים שלנו, אז אנחנו נתנו את כל הפוטנציאל, למעשה עוד לא הגענו כרגע לאיזשהו פיצוי של כ-85-90%, יש עוד פוטנציאל שראינו שאפשר, נמשיך עם זה, נעדכן אתכם בהמשך, נוציא לזה מכרז מסודר, מי שיזכה, אנחנו נתחיל לראות פה גם כסף למועצה. אחת הבעיות זה הכנסה שנתית של כספים למועצה. אגב, זה גם יכול לעזור לנו בתקופה חירום. זה מאוד יכול להיות. דרך אגב, מה משלמת המועצה חודשית או חשמל? זה נתון שצריך לבדוק עם הגזבר, אבל למה זה רלוונטי ל... לא, הכוונה אם זה צורך עצמי, זה יחסוך א', בוודאי שזה יחסוך, בוודאי, יש שני סוגים של מונים. יש מונה אחד שאתה יכול להגיד, אני שם סולרי, קודם כל לוקח את החשמל, מה שאני צורך, ואת העודף אני מוכר לחברת חשמל, ויש אופציה אחרת שאתה מוכר את הכל לחברת חשמל ומשלם את החשמל שלך. אלה האופציות. אין לנו גזבר כרגע שייתן לך את התשובה. לא, אני יודע, חוץ מזה, משלמים הרבה כסף. תראה, אני צריך עוד לעשות בדיקה שעוד אין לי נתון ולראות אם עברנו הכל ללדים. זאת אומרת, אם לא, הפרויקט הבא שיהיה זה ללכת, איך? הכל בלדים? אז הנה מצוין. אם לא, זה פה. כן, אז יש חיסכון בטח משמעותי אם עברנו ללדים. אוקיי, אז טוב, תודה בני. כולנו יודעים שאנחנו בתקופה באמת לחוצה ומתח גבוה מבחינה ביטחונית. אנחנו לא יודעים מה אמור להתפתח מכל מה שקורה, אבל התפקיד שלנו להיות מוכנים לכל תרחיש. אז אני אישית הנחיתי לפני שבוע להתחיל להיערך לכל מצב, לכל תרחיש מבחינת מוכנות להכנת למצבי חירום. אז גם על זה אולי בני ייתן כמה מילים מה שעשינו. אוקיי, אנחנו כולנו חיים באותו בית, באותה מדינה. השאלה היא לא האם, אלא מתי. ככל הנראה עשויה להיות איזושהי תגובה בעקבות כל מה שאנחנו מכירים, כל מה שקרה בלבנון, באיראן. אנחנו חייבים להיערך. אני בשיחה שלי עם ראש המועצה בשבוע שעבר, קיבלתי אור ירוק והנחיה להתחיל לבדוק את כל נושא מערך החירום שלנו. עוד לא הצלחנו ולא הספקנו להגיע לזה כמו שאני רגיל ורוצה, לכן אנחנו כבר באמת ימים אינטנסיביים מאוד. אני יכול להגיד שאנחנו כבר הכנו את כל המקלטים שיש לנו בגני הילדים ובבתי הספר. למרות שאנחנו לא מוכנים, גם המבקר יודע, יש לו דוחות על זה, אנחנו לא מוכנים למצבי חירום כפי שצריך, וזה ירושה שקיבלנו. זה ירושה, אני יכול להגיד שהביקורת האחרונה שקיבלנו היא הייתה, הקודמת הייתה בינונית והאחרונה היא בינונית מינוס מבחינת ההיערכות של המועצה לחירום.
אני הבטחתי גם לראש המועצה וגם ליקלר וגם לי עצמי שאנחנו מהר מאוד נטפס בסולם הזה, ואני מבטיח שיקחו את אבו גוש כדוגמה בהיערכות לחירום. ככל ואני בשיחות שלי עם ראש המועצה קיבלתי הנחיה להכין את עצמנו בשגרה לחירום. אם אנחנו רק נתייחס לחכה שיקרה משהו ואז נבדוק, יהיה לנו בעיה. אני קיבלתי הנחיה להכין את כל המועצה בשגרה שלנו לשעת חירום. אז אני יכול להגיד שכל בתי ספר, גני ילדים מוכנים. נכנסנו, פינינו את המקלטים, פיזית. היה ציוד בתוך המקלטים, הוצאנו אותם החוצה. כל המקלטים פתוחים למעט השערים של המוסדות כרגע נעולים. החלטה של ראש מועצה עד אז בחירום יכול להחמיר, הוא לא יכול להקל. אם עכשיו אנחנו נקבל הוראה ואומרים סוגרים בתי ספר, ראש מועצה לא יכול להגיד אני פותח בתי ספר. אם יגידו פותחים בתי ספר, אפשר לפתוח בתי ספר, ראש מועצה יכול להחמיר, להגיד לא פותח בתי ספר. אז אנחנו מהבחינה הזו כדי שבאמת ננסה רגע לישון בשקט, אני אגיד שהמצב בימים האחרונים, אנחנו כל יום כמעט אני מתעסק בהיערכות לחירום. מחר אני גם כן נפגש עם היחידות הסעד, כל מה שצריך, אנחנו עושים את הכל כדי להתכונן לשעה הזו, ואני... נתון מעודד בעניין הזה שאנחנו יכולים לקלוט כמעט 2,300 איש במקלטים. נכון לרגע זה. זה נתון מאוד... נכון, אנחנו גם גייסנו כל בניינים חדשים, אם ניקח את הקופת חולים החדשה. אז יש לנו שם גם חניה תת-קרקעית ויש לנו גם 3 מקלטים, ממ"ק קומתי. יש לנו עוד 2 בניינים של יוסף ואברהים נדמה לי קוראים להם, הבניינים החדשים. כל פוטנציאל כזה של חניונים תת-קרקעיים, ואני אתמול הנחיתי את רוחמה ואת כל הצוות, אנחנו גם עכשיו נתחיל להכין שלטים. השלטים האלה לעת חירום יהיו מפוזרים, כל מי שייסע בכביש יכול לראות מרחב מוגן, 50 מטר, 40 מטר, גם אני רוצה להפיק את הבן אדם שידע לקראת איפה הוא הולך, גם את הכיוון וגם את המרחק. אז אנחנו מיום ליום, אני יכול להגיד, משתפרים, היה לנו כמה בעלי תפקידים שכבר לא קיימים. ייצרתי בעלי תפקידים חדשים, אני יכול להגיד שאלי מלווה אותנו, אני גם מכנס את ועדת מלח. ועדת מלח תתכנס, היא חייבת להתכנס אחת ל3 חודשים. ביקשתי, אני עוד לא יודע אם יצא אליכם, חלקכם פה חברים בוועדת מלח. ככל ועוד לא יצא, אני מניח שמחר תצא לכם זימון לכינוס ראשון של ועדת מלח, וכמובן אני רוצה ומצפה שמי שיש לו יכולת תרומה, חסרים כמה בעלי תפקידים שיכול להיות שאתם יכולים למלא אותה בעת חירום, אבל נדבר על זה ונדון על זה בהזדמנות הקרובה. אוקיי, לקראת עוד מעט פתיחת שנה חדשה במערכת החינוך, אנחנו גם מתארגנים מהבחינה הזאת. יש לנו מכרז לבחירת מנהל או מנהלת חינוך חדש או חדשה, זה בדיוק עובדים על זה בימים האלה. היום היה מכרז של בית ספר תיכון, נבחרה הגברת וג'יה אברהים, ונבחרה גם מנהלת לבית ספר השלום, הגברת יסמין אגבריה, ונשאר לנו חטיבת ביניים, ואנחנו מתארגנים לקראת פתיחת השנה החדשה. טוב, אז נעבור עכשיו לסדר היום, ברשותכם. אני רק אציין שהנושא השלישי, בחירת נציגי ציבור לוועדת כוח אדם, הוא נכנס לכאן בטעות. הבחירה הזאת היא לא בחירה של המליאה, זו בחירה של ראש המועצה שבוחר רשימה, מפרסמים אותה באתר. זה יורד מסדר היום. מי שרוצה גם יכול להציע שמות של אנשים. מה זה? לא, זה לא עכשיו, זה לא... נציגי ציבור שיהיו בוועדת כוח אדם, נניח שבוחרים, לא יודע, פקח או זה, או נציגי ציבור לוקחים מהרשימה. מנהלים, עובדים. אוקיי, עכשיו כמובן רוב האנשים כאן, רוב החברים יודעים. אוקיי, סליחה, אתה צודק. אישור, סעיף 2, אישור פרוטוקול אפריל 24, הפרוטוקול הקודם. אז אנחנו ברשותכם רוצים לאשר את הפרוטוקול הקודם. אוקיי, אז עוד פעם, אני נבחרתי להיות ראש מועצה בקדנציה הזאת, נכנסתי למועצה
אין במנכ"ל והגזבר אמור לעזוב, המהנדס אמור לעזוב, כבר עזב, מנהל חינוך גם עזב, מנהלי בתי ספר מתחלפים. בקיצור, נכנסתי למערכת שאני צריך לעשות מבקר שאמור לסיים בנובמבר, אז הרבה תפקידים צריך לאייש אותם. לפי דעתי, מה שאני חושב זה דבר כזה, יש תפקידים שהם עמודי התווך של המועצה, וכאן אנחנו צריכים לבחור את האנשים הכי מתאימים מכל הבחינות. חלק מהתפקידים האלה, בעצם התפקיד, לדעתי הכי חשוב זה תפקיד הגזבר. הגזבר הוא תפקיד מאוד מאוד חשוב במועצה, במיוחד בתקופה שאנחנו נמצאים בה. בעניין חוקי העזר יש לגזבר תפקיד, בעניין מכרזים יש לגזבר תפקיד, בכל דבר הגזבר הוא שר האוצר של המועצה. כן. עכשיו אנחנו גם לקראת הרבה תוכניות יש על השולחן, הרבה פרויקטים. באמת יש לנו תוכנית, אתמול ישבנו עם מתכננים, תוכנית 16 נקראת, יש שם המון דברים לטובת הכפר. אני בעצמי הכנסתי גם עוד רעיונות שם של דוגמה מכללה, קאנטרי, כל הדברים האלה, חניון, פארק. באמת אנחנו לקראת תקופה שאמורה להרים את הכפר למעלה. אבל מה? בשביל זה צריך גזבר טוב שיביא לנו לשמור על הקופה, מצד שני גם יביא לנו כסף לכל הפרויקטים הללו. לכן אנחנו הקפדנו בוועדה שהייתה במכרז של בחירת הגזבר, בחרנו לדעתנו לפי כל הגורמים שהיו, כל האנשים שהיו, בחרנו במועמד בשם ריאן גאנם. ריאן הוא גזבר מאוד מאוד מקצועי, מנושא, בא מעולם התקציבי ממשרד הפנים, הוא היה בהרבה תפקידים בכל מיני משרדים ממשלתיים. ריאן גם יש לו יתרון שהוא בא ממשרד הפנים, אני לא אתבייש להגיד, יש לו מלא קשרים. שבא אחד כמו ריאן, מגיש בקשה למשרד הפנים, מבקש דברים עבור אבו גוש, בכל זאת הבן אדם יעשה להם משהו, כי הם מכירים אותו, יודעים שהוא מקצועי ויודע מה הוא עושה ומה הוא מבקש, זה גם ייתן עדיפות. אז אנחנו בחרנו בריאן גאנם. מה שכן, ריאן לא יכול להשתחרר מהתפקיד שלו במשרד הפנים עד לפני 3 חודשים, כאילו מהיום 3 חודשים, יכול להיות אפילו לפני. לכן אנחנו חייבים למנות בינתיים גזבר זמני, וריאן ילווה אותו, נכון? כן. ריאן ילווה אותו, גם תהיה תמיכה מאיתן מהצד, עד שריאן יוכל להשתחרר מהתפקיד שיש לו שם ולבוא לכאן, אבל הוא בינתיים יהיה איתנו גם. לכן מאוד מאוד חשוב על מנת לקדם את הכפר, להרים את הפרויקטים. זה מהלך מאוד מאוד חשוב, ואנחנו לא רוצים לתקע עם העניין הזה, חייבים לבחור גזבר זמני, ועל כן אני מביא להצבעה היום אישור מינוי גזבר זמני בהתאם לכל מה שהסברתי לכם. מה שהבנתי, רגע, סליחה, אני אסביר עוד דבר אחד קטן. אנחנו לא בוחרים עכשיו מישהו, אתם לא בוחרים מישהו ספציפי, לא יודע. אז זהו, זה מה שרציתי להגיד. אם זה היה המצב, אז אולי ראוי לראות קורות חיים שלו או משהו כזה, אבל אתם מאשרים עקרונית את המתכונת הזאת, את המסגרת שכר, שזה מה שכתוב כאן ב-85-95 שכר המנכ"ל. זה, אנחנו בהמשך, המועצה... כפוף לאישור משרד הפנים. הכל כפוף לאישור משרד הפנים, הכל בהנחיה ובליווי של משרד הפנים. אבל יש שם כבר או... אין שם, אין שם. זה מישהו ממשרד הפנים? לא, זה לא מישהו ממשרד הפנים. אני לא יודע להגיד לך מי זה יהיה ספציפי. בכל מקרה, זה יהיה, לאחר שזה ממלא מקום, תקופה קצרה, זה יהיה אדם שהוא חייב לעמוד בדרישות הסף לתפקיד גזבר, אחרת אתה לא יכול למנות סתם מישהו. זה הדרישה של משרד הפנים. ועוד פעם, זה לזמן קצר יחסית, זה רק כדי לבצע את תשלומים שוטפים וכולי, יהיה מישהו שימלא את הפונקציה הזאת, עד שהבחור, שהוא בחור מוכשר, כמו שראש המועצה אמר, ובחרו בו בפה אחד, כל חברי הוועדה,
עד שהוא יוכל להיכנס. הוא ינסה לבוא ולהיכנס, אני דיברתי כמה פעמים, להיכנס כמה שיותר מוקדם, ואולי אפילו לפני באיזשהו היקף משרה מצומצם, הוא כאן, זה שהוא בשני מקומות. אגב, אבו מוחמד כמעט נפל מהכיסא מרוב התלהבות בכל שיחה הוא מזכיר לי. הבחור הזה, ותפסתי אותו, הוא לא נפל בסיבוב. טוב, אני רוצה להתייחס לנושא הזה, ברשותכם. טוב, אז נקשיב טוב, אני לחבר האוצר. שלחתי יותר מכתב אחד לנושא הזה. נכון. מכתב בני. לבני, גם מכתב לראש המועצה, גם כן אבל קיבלת תשובות להכל. אני שלחתי מכתב, התגובה שלך, כאילו, אתה אוקיי. היום? אני שלחתי מכתב, אני שלחתי לך מכתב, אתה שלחת התגובה, אני שלחתי עוד תגובה. קיבלת עוד אחד. אני קיבל עוד אחד, לך יש תשובה. לפני שעה. לא, העניין ככה. אני קודם כל, אני לא יודע אם זה... خليه نار اذا كيف بدي يحكي بتصير حمد الدنيا חווית הצחת חמד. אני חייב לדעת. העניין הוא, אז כמה דברים ככה, קודם כל זה לפרוטוקול, אני מצרף את המכתבים לפרוטוקול. בסדר? זה אחד. קיבלת את המענה האחרון? האחרון עכשיו נתן לי, אז עד כמה זמן אני צריך. עוד לא למדת אותו. כן, כן, אני קראתי קצת פה ושם. משהו כתב מאשר לכתוב ככה. אני אציין לא, שנייה, אם אתה מקריא מהמכתב, אני כותבת בפרוטוקול, מקריא מהמכתב. לא, אז מה זה ייקח את המכתב, זה הכל, לא, בשביל להקל על רוחם. לא, אני קודם מצרף את המכתבים, כל המכתבים שיש מכתבים לפרוטוקול. אני כותבת, מצרפת, זה שני מכתבים? שלושה? כן. אז מצרפת שלושת המכתבים לפרוטוקול. רק למען הסדר הטוב, אז הם ייכנסו עם התשובות. כל מכתב תשובה, שיהיה תמונה מלאה. עכשיו אני שלחתי גם כן למשרד הפנים מחכה לתשובה. וגם אני שלחתי למבקר המדינה, גם מחכה לתשובה שלך. אנחנו שלחנו העתקים מכל מבקר המדינה וגם העיקר, טוב, הקטע הוא קודם כל, אני לא יודע אם זה הליך חוקי או לא. כי כל עוד יש מכרז קיים, ובחרתי במכרז, עכשיו לבחור עוד אחד גזבר בחירה זמנית. אתה שואל משפטית? הוא ענה, אני מחכה לתשובה של משרד הפנים, לתשובה של מבקר המדינה, בסדר? כדי, הכל צריך להיות חוקי, נכון? זה אחד. דבר שני, ריאן לא מוכן, הוא צריך 3 חודשים. עכשיו בוועדת קבלה נבחרו 3, לא אחד. כשירים, נכון? הראשון לא מצא. 3 כשירים, כן. כן, אני פשוט בסופו של דבר לא יודע אם ריאן, אחרי 3 חודשים, אני לא בטוח, יכול להיות שמשרד הפנים לא יאשר את התקציב. אז הוא יתקע אותנו עוד, אז הוא לא יתקבל, יתקע עוד שבוע. תקציב אושר התקציב. לא בסדר, אז יכול להיות שלא יצא ממשרד הפנים, לא יודע, הרבה דברים יכולים שלא יקרו. הוא לא מוכן עכשיו, לראות אותו שייכנס עכשיו לתפקיד. אז למה נכנס עוד אחד זמני? יש לך עוד מספר 2 הוא כשיר, גם מספר 3 הוא כשיר. גם 3 יש לנו גם הם יכולים להיכנס ולהתחרט. למה להמר על אחד עד עכשיו הוא לא מוכן להיכנס לתפקיד? זה אחד. הוא ביקש גם כן תוספת שכר. אחרים לא ביקשו תוספת שכר. נכון. עוד דבר, יש אחד מהנדס שהוא רצה להתקבל לתפקיד, הוא היה מתאים, ביקש תוספת של, אני חושב, של רכב ודברים כאלה, והמועצה לא אישרה, נכון? לא נכון. אוקיי, צריך לבדוק את זה, אז יכול להיות שגם יבקש תוספת שכר, או תפקידים אחרים, הם רוצים לבוא לעבוד עבודה כזאת, יש לו תקשיר, הוא לא יכול לבקש. יש מה שאני אומר 85, 95 משכר מנכ"ל. אני מדבר על זמני, אתה מדבר על זמני. לא, גם על ריאן, גם על ריאן. הוא ביקש תוספת שכר, נכון, משרד הפנים? הוא ביקש לא ביקש. הוא ביקש לבדוק מהלכים אחרים, אם הוא יכול לדאוג לתוספת שכר. שיבדוק. הוא התקבל אך ורק על סמך הנתון הזה שאומר 85, 95 משכר מנכ"ל, זה הכל. נגיד שהוא... האם יאשרו? כן, אם לא יאשרו לו. הוא לא יסכים, לא יבוא בסופו של דבר. אם לא, אפשר לעבור למספר. אז למה לחכות? למה לחכות עד עכשיו 3 חודשים אני תקע, 3 חודשים, אחד זמני שלא עבר מכרז. זה מכרז, זה מיון, זה רעיון, זה כל מיני... הוא יהיה עם הגזבר הזמני, ריאן יהיה איתו. אנחנו לא מחכים, הוא יתחיל לעבוד. הוא יעזוב את העבודה של משרד הפנים ויהיה הוא לא באישור, יבוא, ניתן לו. עכשיו עוד דבר. קודם כל הוא בכוונה כן לעבוד. 4 שנים לפני. הוא כן רוצה לעבוד. תחזרו מזה, גלינה. תראה, זה כמו עובד אחר שיתחיל לעבוד ויגיד לי אחרי. צריך גם לבדוק, חצי שנה אני עוזב. ניגוד עניינים, לא יודע אם יש ניגוד עניינים בעובד, עכשיו הוא אחראי על הבחירות, או המשרד הפנים, לא יודע, אבל עניין של צינון, אני חושב הוא צריך תקופת צינון. לא חל עליו לפני.
בטוח? כי אני קראתי, צריך לבדוק את זה עוד פעם, צריך לבדוק שנה. אני אבדוק את זה עוד פעם, אבל אם זה תקופת צינון זה שנה יהיה, אני צריך לבדוק את זה עוד פעם. אנחנו, כל עוד שיש מכרז, ונבחרו 3, והראשון כבר לא מוכן להיכנס לתפקיד, אז אבל זה קורה בכל מקום, אתה בוחר מישהו ונותן לו זמן להתארגן, לצאת מהמקום העבודה השני, זה קורה, לא משהו חדש. בסדר, זה קורה. ואני אישית, אני חושב שאנחנו מחכים לבן אדם באמת, כמו שאמרתי, שירים את המועצה הזאת באמת גבוה. אבל בהוראת קבלה תשארתם 3, אז סתם כאילו, לא מתאים. נשארנו אחד, לא, רק אחד. זוכה אחד ושלושה מתאימים, לא פסלתם 3. אם הראשון לא... קשה שני. עודד, השאלה שנשאלת, האם זה שאנחנו נותנים, מחכים 90 יום לריאן, האם... הוא יבוא, הוא לא מחכה. לא, בסדר, האם אנחנו פותחים לעצמנו אולי תביעות מהקשיר השני של... קודם כל, אנחנו מדינה דמוקרטית. אני שואל, אני צודק, יכול להגיד, שאלה יפה. זאת אומרת, הוא מבחינתו, כי כביכול הוא, את החוזה בינינו, הוא לא חיבל אותו, הוא לא בא, הוא בא אחרי 6 חודשים. אני סתם שואל, האם יש מצב שאנחנו נתונים לתביעות? בתיאוריה, כל אחד, אתה יכול מחר בבוקר לתבוע את המועצה, אני לא יכול לעצור. בסדר, כל אחד, אני לא יכול לעצור. יש הצדקה. אין הצדקה וכל תביעה כזאת להערכתי תידחה. או עתירה תידחה. אני חושב שאנחנו פועלים בצורה מסודרת, קדים, בליווי של משרד הפנים, בהנחיה של משרד הפנים, מתוך כוונה לקיים את המכרז. המכרז זה דבר חשוב. מכרז בחרו את הכי טוב, החליטו כולם פה אחד, לא נגיד עם הסתייגויות. שיש אחד הכי טוב, נכון שהם קבעו שני ושלישי, אבל תן לו צ'אנס לראשון. מה, הוא לא בא מיד, אז אתה עובר לשני, זה לא עובד ככה. אבל הראשון הוא מוכן. אתה בחר תתקבל לתפקיד במשרד ראש הממשלה. אתה לוקח את הדברים שלך מרשות המיסים, הולך, לא. אתה צריך לסגור את התיקים שלך, לסגור את זה, לדבר עם הבוס שלך, אולי לתת לו חודש, אולי חודשיים, זה הגיוני. אבל יכול להיות שזה ייקח 6 חודשים, אני לא יודע, יכול להיות שיגיד שהוא לא רוצה בסוף של דבר. אבל בוא נגיד שאנחנו עכשיו נמנה את הקשיר השלישי, לא את השני, זה שלישי. הוא יהיה חודש ואחר כך יגיד לא מתאים לי, למה? אני לא אוהב את המנכ"ל, לא מסתדר. תודה רבה, אני הולך להתראות, מה עשינו? יש הבדל. יכול לקרות? לשני לשלישי אין את הבעיה של ריאן, צריך לחכות שיסיים של משרד הפנים, אין לו את הבעיה הזאת. למה? קודם כל זה לא חוקי לבוא ולשלוח אותו, לדלג לשני, לא חוקי. הוועדה בחרה אחד, אתה צריך לתת לו צ'אנס להיכנס. אבל כמה זמן? ל3 חודשים צריך להיות אותו, הוא יודע גם 3 גם חצי שנה, אגב, אני רואה שיש 3 מתאימים, צריך לבחור. יש אחד שנבחר. אגב, יום חמישי הוא כאן, הוא מתחיל לעבוד. כן, קבע עם הגזבר, יושבים איתן. אני צריך לבדוק עניין של הצינון, תקופת הצינון. אתה רוצה להגיד משהו? כן, לתשובה שלי. למה? אתה לא מהכפר, לא היה חבר, זה המבקר רוצה להעיר. אבל הוא לא עובד אצלנו. כל עוד האדם שנבחר במקום הראשון מקבל את תנאי השכר שנקבעו, ויש פה עניין של הודעה מוקדמת, וכל אחד מהמועמדים, הודעה מוקדמת שלו תלויה במקום העבודה הקודם שלו. עכשיו, פה אנחנו נמצאים בסיטואציה שבו הגזבר לא יכל לחכות עוד 3 חודשים נוספים. צריך לגשר בפער הזה של 3 חודשים האלה שנוצרו. אולי פחות. זה לא פוסל את אותו מועמד בשום מקרה, כי הוא במקום העבודה שלו צריך להודיע 3 חודשים. זה העניין. עכשיו עוד שאלה. עכשיו אם מאשרים את הזמנים, זה אומר גם אישרנו את ריאן במליאה, הוא צריך להביא את האישור של המליאה לריאן. או רק אישור זמני. זה לא אישור, זה עכשיו רק לנושא הזה. הגזבר צריך אישור מליאה, נכון? יש לי שאלה אחרת, עודד. אני יש לי שאלה אחרת. יכול להיות שהמליאה לא תאשר אותו, אז אנחנו תופסים אותו. יכול להיות שיפול קנטיל, מחר יפול קנטיל וחיזבאללה. לא הבנתי. אז לחכות 3 חודשים זמני, המליאה תחכה עד שתאשר, וזה זמן. זה מה שהוא אומר. הוא יכול להתחיל לעבוד. הוא מתחיל לעבוד, אחר כך אתה עושה אישור מינוי. ואני בטוח שאחרי שתדבר עם הבן אדם, אתה תאשר. יכול להיות, לא יודע, אבל... שב איתו. רוצים לכבד אותו, אתה מבין?
לא דיברתי, תדבר איתו, תפגש איתו, אתה תאשר אותו. תארגנו לנו ישיבה איתו. אני חושב שכן, אז בוא נתחיל את הישיבה לשבת על זה. אין מצב למנות אחד מהשלושה המתאים. אין בעיה, יש אחד שזכה. לא, אם לא. אתה בשביל לעבור לשני צריך... לא, אנחנו לא עושים סלט, לא מביא מישהו זמני, רק בילוי מקום בתקופה מאוד קצרה, ולא מישהו מהמכרז. כן, לא, רציתי לשאול, עודד, אם אפשר, בבקשה, רציתי לשאול שאלה אחרת. עכשיו שאנחנו מצביעים, אנחנו מצביעים על הגזבר הזמני או על ריין? רק על הזמני. על ריין אתה תצביע בישיבה הבאה, אינשאללה. לא יודע, אני כרגע... אחרי שהוא יתחיל לעבוד. בדיוק, עכשיו אנחנו רק על הזמני, לא על ריין. מה זה קשור? ריין קשור. לא קשור. אז בגלל זה אני שואל אותו, חסן, בגלל זה אני שואל אותו. אל תבלבל אותי, אני שואל אותו. זה קשור כי ריין לא מוכן להיכנס עכשיו. לא, השאלה שלך נכונה, וזה גם מה ששאל יחסן. אני שואל שאלה אחרת, אוקיי? נניח ואני לא רוצה את ריין. עכשיו אני רוצה רק להצביע על הזמן. אז זהו. עכשיו זה... אתה לא מצביע ריין. זה לא נמצא כאן בסדר. זה מה שאני שואל. אבל עודד, זה משהו אחר. בוא לא נבלבל את העניינים בעוד 3 חודשים, לדחות את הוויכוח, בוא נתווכח היום אחד ולתמיד. ריין נבחר, ריין הגזבר של המועצה המקומית של אבו גוש. זהו, נגמר, אין מה להתווכח. הזמני קשור לריין, למה? כי ריין לא מוכן עכשיו להיכנס לתפקיד, לכן צריכים אחד הזמני. הוא מוכן להיכנס, זה אתה טועה, לא נכון, הוא מוכן, הוא ביום חמישי כאן עם הגזבר יושב. יכול להיות שיאפשרו לו לקצרו, הוא רוצה להיכנס עכשיו עם מנכ"ל משרד הפנים, יש לו מחויבות חוזית של 3 חודשים. אז הזמני קשור לריין. לא, מה לא קשור? במובן הזה. לא קשור, מה קשור לריין? אז אתה אומר, אם ריין מוכן שייכנס עכשיו. חבר'ה, ברמת העיקרון, אם איתן היה ממשיך עוד 3 חודשים, לא מביאים גם את הזמנים. לא הבנת אותי. אנחנו מביאים את הזמני כי ריין לא מוכן להיכנס עכשיו. הוא יוצא ונכנס ריין. אז זה קשור. לא, הוא מוכן להיכנס עכשיו, אל תחתן במילים. אז למה שיהיה רק רגע, אז אני מסביר לך. הוא צריך לתת... עכשיו בהסכמה של כולם להצביע גם על ריין. אני אומר שהזמני זה קשור לריין, למה? כי אם הזמני לא נמצא, הזמני יוצא ומחליצים את ריין. לא, אולי ייכנס בה. לא, הוא יהיה איתו. קשור למה? הוא יחשוף אותו. בכל מקרה, לריין יש את האופציה, מאוד יכול להיות שהוא בעוד חודש גמר את העניינים שלו, שחררו אותו לפני, זה גם משהו שיכול להיות. זה לא פסול, הוא רוצה לבוא כמה שיותר מהר, ככל הנראה הוא יודע לקצר את התהליך הזה, אבל באופן רשמי יש לו 90 יום, לכן לוקחים ל3 חודשים. כן, אבל הוא יהיה, הוא צמוד אליו, הוא כבר מלווה, הוא כבר יתחיל איתו. מה שהבנתי שאיתן כבר לא עובד פה, זה נכון? איתן עוד יום חמישי יגיע וצריך אותו ילווה, כן? ברמת העיקרון הוא גומר. צריכים גזבר באופן דחוף. דחוף, בהחלט, לכן הזמני, הכוונה היא למנות... אם איתן היה מושך 3 חודשים, לא היינו בכלל... הכוונה היא, וזה תהיה החלטה, אם תהיה החלטה, מה-10 לאוגוסט, כי איתן בא עדיין עושה משכורות ותשלומים ספקים וכו', מה-10 לאוגוסט יש אפשרות למועצה למנות זמני עד הכניסה של הגזבר. תגיד, צריך לאשר שוב חתימות שלו או זהו? לא. מה שהבנתי, בן אדם זוכה במכרז, קבלן, והוא מכניס קבלן משנה שיעבוד תחת השקפתו, עד שהוא יתפנה וימשיך את העבודה. זה גזבר משנה. אגב, זו דוגמה לא טובה. נגיד שאני קבלן ראשי זכיתי במכרז, לי יש קבלני משנה, מותר לי להביא אותם, אז זאת לא הדוגמה. הדוגמה הזו פחות טובה. מה שאנחנו אומרים, גם אין לנו כרגע שם ספציפי, אלא מבקשים לאשר ברמה העקרונית, גזבר זמני שייכנס, שיעבור אישור מאוד מאוד מדוקדק וקפדני של משרד הפנים, של מנהל המחוז, שיאשרו שהבן אדם הזה אכן מתאים. וזה לא במקום מכרז, זה במקום ההליך מכרז הכי חוקי שיש. נהפוך הוא, אם אנחנו עכשיו נגיד בוא נעבור ל2, זה אומר שפסלת ריין לעולם לא יכול לחזור. במידה ויקרה משהו עם ריין בעוד 3 חודשים לטענתך הוא לא יבוא ולא יתחשק לו,
לפני, אז אני גם אתקן אותי אם טועה עודד, אני לא חייב ללכת למכרז חדש, אלא פונה למספר 2, יגיד כן אהלן וסהלן, לא, פונה ל3, יגיד כן אהלן וסהלן, יגיד לא, נצא למכרז חדש. זה הפרוצדורה. אוקיי. גם פאדי היה לה רעיון יפה, אולי נדבר עם שדי, מי שעובד איתנו. אם הוא פנוי זה אחלה, רעיון טוב. מספיק יומיים או יום. כן, כן, שייתן חצי גם מכיר את כל הצינורות. הוא מכיר, הוא מעולה, ובואו צריך לבחון את האופציה הזאת. נבחן את האופציה הזאת. אין איזה מישהו צבוע, חבר'ה, שנגיד אנחנו רוצים את זה או את זה או את זה. הנה, אלה, זה באמת אחלה רעיון. כן. אגב, אני באמת רוצה להגיד כאן עכשיו, נכון שהבטחתי ואני עדיין עם ההבטחה הזאת שכל תפקיד שיהיה לנו מועמדים מהיישוב ומועמדים מחוץ ליישוב, במידה והם שווים במקצועיות ובתנאי סף ובעמידה בתנאים, באמת תהיה עדיפות לבן המקום. תפקיד הגזבר, זה אמרתי, הסברתי, וזה מאוד מאוד, במיוחד בתקופה הזאת, מאוד חשוב לבחור את הבן אדם הנכון, וזה גם לא פוסל מתושבי המקום לגשת למכרזים אחרים. מלא מכרזים עכשיו יצאו ויוצאים, ומחר יצא ומחרתיים הם יכולים לגשת, ואלה תפקידים שאפשר שם אפילו להתפשר עם העניין הזה. לא סיימנו. עוד פעם, בוא נגיד לך משהו, היה מכרז, רגע, היה מכרז למהנדס, לא, אני אסביר, היה מכרז למהנדס, אף אחד מאבו גוש לא הגיש. מלא מכרזים שפתחנו, אף בן אדם מאבו גוש לא הגיש, כי קודם כל כנראה השותפים שלנו עובדים במקומות אחרים. המשכורות שלהם הם בכלל לא אטרקטיביים. נכון. זה אחת הבעיות. אגב, כאן אני רוצה לדבר על עניין זה שמצא אחד מהמגוש שמתחיל לבוא. לא, אני אומר. בעניין התנאי שכר של הגזבר והבקשה של ריאן, אנחנו חושבים שכן צריך לשלם יותר לבעל תפקיד שיש לו תנאים כל כך טובים, כן שווה לשלם. זה יבוא אלינו בתוצאות, בתקציבים, בעבודה שלו ובית. אבל אני חושב שגם כן יש בכפר אנשים שיש להם היכולות להביא גם תקציבים. הם יהיו, תאמין לי שהם יהיו. עובדה אחד בא עכשיו. אוקיי, אז אם מישהו רוצה להגיד עוד משהו? מגיע למשרד הפנים מבטלים אותו אחרי כמה שבועות. אבו חמד, תן דעתך, לא שמענו אותך. תן דעתך על הדעה שלך. ניגוד אינטרס, אתה אמרת, אם נצביע לאחמד, יש לי ניגוד אינטרס, בעיה אם הוא נכנס אחרי שבוע, לא קובע את זה, כי ועדת שירות היא קובעת. לגמרי, בהקשר הזה, ועדת שירות היא קובעת אם זה יש כבדת שירות. לא אני, לא איפה משפטי ולא אגב, בהקשר הזה, זה אני עשיתי את זה, אבל בהקשר הזה, אתה יודע כמה זמן לוקח ועדת שירות? זה אמור להיות חודש, חודשיים. 3-4 אבל זה לא המקום אבל זה לא רלוונטי, יש ולא היועץ המשפטי ולא את זה. יהיה לנו בעיה בגזבר, אנחנו כבר לא עובדים. המועצה לא עובדת בלי גזבר, אפשר לעשות משהו, אפשר לגמור את העבודות. הרבה עבודה יש בגזברות, בשביל זה אנחנו מהר רוצים לשים אחד זמני, שנממן אותו, ניתן לו תמיכה, לא נסתכל אם זה משפחה או קרוב, ואחר כך משרד הפנים יבטלו אותו. אנחנו רוצים אחד שנעמוד, נחזיק את ידינו ביחד, נמשיך הלאה ולסמוך כל הבעיה שנפסקת. אז אם קבלנים רוצים גזבר, דחוף. וכולם מתקשרים רוצים לסיים את העבודה הזו. אין הכסברות 3 חודשים, נחכה עוד שיגיע אחמד, אחר כך יבטלו אותו. יגידו לנו שניגוד אינטרס, לא אין לו מקום. אתה לא יכול ללכת אליו עד שלא תגמור עם השתיים הראשונים. לא יסכימו. מי שקובע זה בעל שירות, אף אחד לא קובע. בסדר, אבל אחד הוא מקשים שלישי, יש אחד ניסינו את זה איתך, אנחנו שילמנו 50,000 שקל מהכיס שלנו בשביל שאתה תהיה מנכ"ל לפני 5 שנים. עכשיו אתה משלם לגזבר החדש, תדע לך, זה אחד.
דבר שני, אתה שלי לא הולכת לתושבת. אם היית היית עושה תקדים. מה אתה בשביל... יש לנו בעיה רצינית אבל למה לא הלכת? אנחנו שילמנו כסף שאתה תלך. אנחנו מדברים על זה, אף אחד לא יתקבל לתפקיד. אנחנו אף אחד לא יתקבל לתפקיד, כל אחד יש לו קרבת משפחה. עכשיו פסלו. יש לנו בעיה רצינית כאן. פסלו בין... אף אחד לא יתקבל לתפקיד מהכפר. זו בעיה רצינית, צריך לפתור את הבעיה מהשורש. אבל זה החוק, איך אפשר לפתור בעיה כזאת? אפשר ללכת למשפט, נכון? בית משפט לא יכול לתת את החוק. זה נכון, אבל יש מקומות בצפון, אם זה קרוב משפחה של זה, אבל יש מקומות בצפון קיבלו כאילו אישורים ויש טוב חבר'ה, אז אני ברשותכם מעלה את זה להצבעה, וזה דבר מאוד דחוף, מאוד נחוץ לטובת הכפר ותושבי הכפר, ובשביל זה אני כאן, רק נטו טובת הכפר והתושבים. אז מי בעד? אוקיי. מי נגד? שישה בעד, אחד נגד. אוקיי. חבר'ה, יכול להיות שהזמן הזה יהיה טוב לאחמד אולי. זה, ההוא לא ירצה לבוא וזה לא יבוא, ויכול להיות שזה ישרת בסוף טוב את אחמד. אבל בואו נתעסק כרגע במינוי. זה לא עניין של אחמד, זה מה שאחרוני. יש לנו בעיה רצינית. אחמד שבו راح تجي الفرصة بإذن الله. راح تجي الفرصة لأحمد إن شاء الله. إحنا بدنا إن شاء الله بإذن الله. القضية مش نافعة. ما يفير رأيهم شديد. أنا جاكين عليها. ها؟ מה עושים להם השולחן? طيب. שוב, תבין יהיה לכם רעש ממשיך, אבל פחות... כן. לא, הם מבינים שזה באמת... حسابات لتشيل البلد كلي تحكي مع شادي؟ تحكي مع شادي؟ بحكي معه بدك اياه؟ تعرف لا؟ تحكي يجي اعطينا يوم تعال اعطيني طفى التليفون وديت لك رقمه مره طفى التليفون طول رقمه من عندي من الواتساب طيب بيني وبينك זה מתחיל שנת מותך באופן מיידי. עכשיו מבחינה חוקית צריך זה בעיה. הוא עובד אצל הקבלן של לא פשוט. הוא שם כל בן אדם, כל לזרז תהליך הזה שלו. صلة شادي تعال دور شوف شو الأخبار؟ أني لوني كذا في حاجة بل هو يحط شديد حتى אוקיי. אם היה עוד אחד כמוהו. يلا صوف لا خفيف عليك يوسف مسيح خفيف كيف ما انت وكل اللي بدش أقنعته
بعدين اي بقول لك انت مصور زمان صورة انت معروف زمان صورة محمد انا مسوي מישהו יכול לעזור לי לו? انا مسوي يا ولا هو استاذ يلا اعطيك بقول له טעים. מה לא טעים? עמידון. כן? עכשיו נשאל את זה. מה זה עכשיו? אימן! טוב. יאללה. מה? לא יודעת, תשמע, זה לא נסגר. אני חייבת... זה ששוטפת אצלך למטה, איך קוראים לה? פדווה. תזרוק פה סבון וזה ריח של... כל יום ככה. פה. והיום היא שוטפת מחר עוד פעם. כן, אבל אתה צודק. אתה אומר שיש... אמג'ד, כשהיה לנו את הבחירות, המטה היה פה. לא, תביא לי, אני רוצה לצרף... איפה? שאלת כל זה? יש לו שם דברים, כן. תקשיב לעצמי, בסדר, אז אני מצרף אותו. כן. אז היה לנו פה הבחירות, פה היה המטה, אתה זוכר? והיינו פה כל יום, אותו דבר. יש כנראה מישהו שבא לפה, אתה מבין? אתה יודע, אפשר לראות את זה במצלמות. המזגן אני לא יודעת איך לכבות אותו. אני לא יודע, נראה שהשלג לא עובד, צריך להיות אולי. שנייה, בוא נשים בטריות מפה. לא, אני אזראה לך למזגן זה מלמעלה. כפתור ראשי, כאילו משהו מפה?